תושבי אשקלון קמים הבוקר למציאות חדשה, מה שאכן נראה כמו גל חיסולי חשבונות בעולם התחתון בלב שכונת מגורים בעיר. התושבים כבר מדברים על תחושת הפקרות אל מול האיום החדש. כתבנו איציק זוארץ שמע את הקולות. איזה בום, איזה בום זה היה. שני הפיצוצים שירעידו את אשקלון בתוך 9 ימים, החזירו את תושבי העיר לטראומת הגרדים. שמעתי את הבום, לא ידעתי מה זה. את הבום שזה מתפוצץ. חשבתי שזה קסם, אני יודעת. שמענו את הפיצוץ, ואחריה שעשתה הבדלה, והילד ירד לקנות פיצה. ופשוט חשבנו שזה גרד, והמערכת של ההתראה לא עבדה. זה קרה אתמול קצת לפני השעה 7 בערב. פיצוץ אדיר החריד את רחוב אורט במרכז העיר אשקלון. התושבים כאמור חשבו שזו רקטה, אבל זו הייתה מכונית שנייה שמתפוצצת בתוך 1.5 שבוע. היד לחיסול, כמו בפעם הקודמת, חייל של בחיר העולם התחתון, שלום דומרני. הגעתי עם הרכב, חניתי אותו פה ממש עליי תנועה ורצתי לכיוון הרכב. עומר דויט שמתגורר ברחוב שמע את הפיצוץ, רץ לרכב וחילץ את יד החיסול דרור דמרי. אחרי שהוצאתי אותו בערך 2 מטר מהרכב היה עוד פיצוץ, נשכבתי ממש עליו והגנתי עליו, ואחרי הפיצוץ גררנו אותו לפה, היה עוד פיצוצים. דרור דמרי שנפצע אנושות הספיק לאחל שבוע טוב בדף הפייסבוק שלו, דקות ספורות לפני שעלה לרכב שהתפוצץ. בתמונה הזאת הוא נראה כאן בצד ימין, צמוד אליו ג'קי בניטה, שחוסל בפיצוץ המכונית באשקלון בשבוע שעבר, וזה אבי ביטון שנפצע באותו ניסיון חיסול. שלושתם גובי כספים בארגונו של שלום דומרני. הבוקר ריבתה המשטרה את הסיורים בעיר אשקלון, וניידות נראו גם ליד בתי ספר, אבל את התושבים זה ממש לא מרגיע. הם יודעים הכל, אני אומר לכם בבירור, השוטרים יודעים את כל המקרים, הם לא מטפלים ולא יטפלו גם, חבל לכם על הזמן, הם לא יטפלו כי הם מפחדים על עצמם. אתה מפסיק להיות בטוח בעיר שלך, אתה כל הזמן מסתכל ימינה ושמאלה, אתה לא יודע מאיפה יצוץ לך פתאום איזשהו בום כזה אלכוהולי, עם להבות ותמרות עשן, וזה מאוד מאוד מפחיד. מפכ"ל המשטרה יוחנן דנינו הכריז אמש כי המלחמה בארגוני הפשיעה שווה למלחמה בטרור, וגם הבטיח שהמשטרה תגיע לאחרון האחראים לפיצוצים. אבל בינתיים הפחד ברחובות הוא ששולט, ולמשטרה אין קצה חוט.